לא, אנחנו אולי כן, סבדון. זה מצאתי גם... 9-11 מצאתי גם... מצאתי גם... מצאתי גם... ואנרג'י דרינק רוסנה... תכף זה... מצאתי... לבל בייסט הולי שיט, מצאתי הרבה... איזה קורה... אז בנדוב... אין פלא שלא מצאתי פה כלום! איזה זין! נכנסתי בנדוב! נייס! וואו! איזה זין! אני נוסע לרד, אז יש שם כמה בתים שפסת למלות. בקטנה, אבל כל הזה תלוי... תקשיב, I have my specialties. פשוט תלחץ שיפט, והכל יהיה בסדר. חזרנו לשתי קבוצות קטנות. נוגע. What the fuck? What the fuck? וואי! בואו! תבוא אלינו אוקיי, אתם מכירים את כהן. קורה, אתם פשוט מתעלמים מנוכחות אנשים. אוקיי, that just happened. גם זה עובד. כאילו, אני לא כל שם לב, אבל אני לא רגיל לערפל הזה. אין לנו הרבה דלק, אל תלחץ על שיפט. זה בסדר, אנחנו לא צריכים כל כך הרבה. אנחנו אולי כן, סבדון. What the fuck? מה זה קשור לנהג? זה פשוט להתהפך. אני נוהג יותר טוב מפאנס, אני נוהג יותר טוב מפאנס. כן, כן, לא. אני נוהג יותר טוב מפאנס, אני לא יודע מה אתם רוצים, זה פשוט להתהפך. יש שם 4-16, אם מישהו צריך. ה-M4 הטוב, מן הסתם פעם. היי, ה-M4... יש כאן בייק! יש פה 3-seater בייק, את מי משאירים מאחורה? שנייה, אני מוריד את ה-attachments. רגע. מחפש עם... איך הגעתי למצב שאני... טוב, אני חייב להתקדם. פאק מי! תמצא עוד רכב, צריך למצוא עוד רכב. נפתחתי מהאום בשביל ה-M4 השני. אנחנו לא יכולים! בוא לאסוף אותם, אנחנו מתים! אין זה 3-seater! רגע, כהן רד, כהן רד! כהן רד, תעשבו לאסוף אותנו! כהן רד! ירדתי! פיינס, אני כבר על 50 HP! פיינס, אני אשתה תחרוץ! אני עובד על זה, דיספייק איזה שיט! אני רואה מישהו, אתה בסדר, אתה בסדר. אל תירא עליך, אתה לבד כהן! אל תירא עליך, אתה לבד כהן! הוא מאחורי העץ מתחבא לי. קורן, זוכר שם עד השיש לך נהיגה טובה? זה ממש לא... עשיתי לו נוקטאר. רגע. אני צריך עזרה, אבל... נוקטאר, כולו אומר. אנחנו כאן עוד שנייה. אנחנו כאן עוד שנייה. עצור, עצור, עצור. כנס לזה, הוא נכון. אתה כזה דיפס! עשיתי נוקטאר כמו שנייה. נו, יו. מה קורה פיינס? איך היום שלך? אחרי נוגעות לשמנה. לא אמרת איפה הוא.